רבים התפלו לגלות שדלקת מפרקים אינה מנת חלקם של מבוגרים בלבד. אחד מכל 1,000 ילדים בישראל יפתח דלקת מפרקים של גיל הילדות, או בשמה הרפואי דלקת מפרקים אידיופתית. מהי המחלה? מדוע היא פורצת? מהי שכיחותה? ואם יש אוכלוסיות בסיכון גבוה יותר? התשובות לשאלות האלו ואחרות בסרטון הבא. הרבה פעמים כשאני מספר שאני רומטולוג ילדים, כלומר רופא שמטפל בדלקות מפרקים בילדים, שואלים אותי אם בכלל יש כזה דבר, אם יש דלקת מפרקים בילדים. והתשובה היא שבהחלט יש. בערך 1 מ-1,000 ילדים בישראל חולה בדלקת מפרקים כרונית אידיופתית של גיל הילדות, כלומר שיש בארץ בין 2,000 ל-3,000 ילדים שחולים במחלה. אבל רוב האנשים מכירים דלקת מפרקים כרומטואיד ארתרייטיס, כדלקת מפרקים של מבוגרים. ובילדים בעצם המחלה היא שונה. יש סוגים שונים של מחלה, ובהתאם לסוג, גם אופי המחלה. זו מחלה שהיא מוגדרת כמחלה אוטואימונית. מחלה אוטואימונית זה מחלת חיסון עצמי. הגוף תוקף את עצמו. אז מה בעצם קורה? אם לאותו ילד יש רקע גנטי מסוים, כשמתבטא על פני תאי מערכת החיסון שלו, אותו נגיף ייקשר לאותו תא, ויעורר מנגנון שמפעיל את מערכת החיסון, שהתוצאה הסופית שלו בסוף תהיה פגיעה במפרק עם דלקת במפרק. הסימנים של דלקת המפרקים יהיו בהתאם למפרק הפגוע. למשל, אם יש למישהו פגיעה במפרק הרגל, כמו למשל קרסול או ברך, אז אותו ילד או ילדה יצלעו. ההליכה שלהם תהיה לא תקינה, וזה מה שההורים יבחינו. הם יבחינו גם בכאב. הילד מתלונן על כאב. עוד סימן אופייני זה דבר שנקרא נוקשות בוקר. כשהילד קם אחרי שינה, בדקות הראשונות, לפעמים זה זמן ממושך יותר, הוא נוקשה, הוא מתהלך יותר לאט, יותר בכבדות, עד שלאט לאט השרירים מתחממים והוא חוזר ללכת רגיל. והאורך של נוקשות הבוקר זה אחד המדדים לפעילות המחלה. אם הפגיעה במפרקי הידיים, במפרקים קטנים כמו באצבעות הידיים, ההורים יראו שיש נפיחות, יראו שהילד לא יכול להגרף את היד, הוא משתמש פחות בידיים, הכתיבה שלו יותר איטית. כשיש למישהו מעורבות של שורש כף יד, תהיה לו בעיה לסובב. הדבר הכי חשוב באבחון הוא הידיים של הרופא. מי שמאבחן זה הרומטולוג, שזו אותו רופא או רופאה שמתמחים בתחום של מחלות מפרקים. ובבדיקה פיזיקלית אנחנו יכולים לדעת אם מדובר רק בכאב, מה שאנחנו קוראים ארטרלגיה, או מדובר בדלקת. דלקת מתבטאת בנפיחות. ברגע שמפרק נפוח, יש בו דלקת. או בגלל שיש נוזל בתוך המפרק, או בגלל שהקרום שעוטף את המפרק הוא מנופח, הוא התאבא. זה דלקת. במידה והרופא לוחץ על קו המפרק ויש רגישות, זה גם כן אחד הסימנים של מחלה. במידה ויש חום מקומי, זה גם אחד הסימנים. ובמידה ויש הגבלה בטווח התנועה, ובמידה ויש כאב בסוף הטווח. בדיקות מעבדה לפעמים מראים על מדדי דלקת, כמו שקיעת דם גבוהה, CRP גבוה, ספירת דם שמראה על דלקת. ולפעמים אנחנו נעזרים באמצעי הדמיה, כמו צילום, כמו אולטרסאונד של המפרק, ולעיתים נדירות יותר משתמשים ב-CT או ב-MRI. היום כשאנחנו מבחינים מוקדם ומטפלים מוקדם, אנחנו במרבית המקרים יכולים להביא להפוגה במחלה, כלומר הילד בעצם יהיה חסר סימנים ויתפקד רגיל. עם ההבנה של המחלה והמנגנונים, הטיפולים היום הם מעולים, ולכן הפרוגנוזה בתחום של דלקות מפרקים בילדים היא מצוינת.